תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. היי, hey, אני מירב אורן, ואני שמחה לארח אתכם ואתכן בפודקאסט שלי עם מה הפודי שלכם, שבו אני פוגשת את האנשים הכי מעניינים בארץ, לשיחה על הבית, הילדות, המטבח המשפחתי ועל הזיכרונות משולחן האוכל. והיום, התרגשות גדולה, אני שמחה לארח לש... שניים מהשותפים של אירועי חודש המטבח הישראלי. נתחיל עם גרטל, גרטל שיינר. גרטל היא יזמית, מפיקה, מרצה ועוצרת. גרטל היא חברת ועד מנהל של העמותה הישראלית לתרבות קולינרית. מייסדת ומנהלת של יוניקס פרודקשנס, סוכנות קריאיטיב והפקות שמתמחה בשיווק חווייתי ופרויקטים קולינריים עבור מותגים בינלאומיים. ולשמחתי, אנחנו כבר מכירות יחד מכמה פרויקטים משותפים שעשינו. אז, Welcome. היי מרב. ויחד עם גרטל, אני שמחה לארח היום את דוד קישקה, שהוא Alain. יזם, מרצה, כותב, יוצר תוכנים וחוויות קולינריות ומומחה בפיתוח תיירות קולינרית עבור המגזר הציבורי והעסקי בארץ ובחו"ל. קישקה הוא מסעדן בעבר, רפאל ופסטל, ויש לנו ביחד מה שנקרא הרבה שעות כביש אה, בסיורים קולינריים בכל רחבי הארץ, אבל לפני הכול, קישקה הוא חבר אישי ושותף לדרך, שאני מכירה עוד ממש מתחילת דרכו היזמית הקולינרית. Evet. אז חברים, שלום, כיף להיות. כן, תודה. אז היום, לכבוד אירועי חודש המטבח הישראלי, אנחנו נרחיב טיפה את השיחה הרגילה שלנו ונבחן יחד לעומק את המושג בית בקולינריה המקומית, שבימים מאתגרים אלה מקבל משמעות גדולה וחשובה מתמיד, דרך מנות, זיכרונות, מסורות והשפעותיהן על ההווה. בקיצור, נראה לי שכמו תמיד הולך להיות uh, כיף ומעניין, ומה שנקרא, יאללה, נצלול uh, לתוך הסירים. אז ברשותכם, אני רוצה להתחיל טיפונת מה, מה שנקרא הבסיס. כל אחד מכם, אה, סיפור על הבית, מאיפה הוא גדל, כמה מילים. מי מתחיל? גרטל, בבקשה. בכיף. אז אה, אני נולדתי בארגנטינה, הגעתי לישראל בגיל 13. אני בת אה, של הורים, אה, שאבא שלי גדל בעצם בפטגוניה, בארגנטינה, ואימא שלי באזור הצפון על גבול אה, ברזיל. וכשהגענו לישראל, הגעתי לצפון, לקריית ים. או, איזה מעבר. כן, רציני מאוד, גם במובן הקולינרי. כן, גם קולינרי, אבל גם בכלל, נוף והכל. כן, וגדלתי בבית חילוני מאוד, אתאיסטי, יש לומר, mm -hmm. ככה שגם במובן הזה, המעבר והשוק התרבותי היה מאוד מעניין. וסבא, סבתא, כל אחד מאיפה שההורים זהו, שעוד עלו, לא עלו, אבל עוד הגיעו למקומות... כל הצד של אבא, הם בעצם... גרמנים, רוסים בחלקם, התיישבו בדרום ארגנטינה, והצד של אימא, בעצם הם, אפשר להגיד, דורי-דורות של אבוריג'נים, נקרא לזה, משפחות שגדלו באזור קוריאנטס, פרובינציה צפונית בארגנטינה, הם, ככה שהם שורשים מעורבים. אז כן, כשנגיע תכף לדבר על האוכל, <laughs> זה הולך להיות מעניין. כן. <laughs> קישקה, גם אתה, השורשים ממה <laughs> שאני יודעת הם... בוא נדבר עליהם במקום שאני אדע. כן, אני חושב שכולנו סלטארי בסוף, כן? לגמרי. זה היהודי הנודד, מה שנקרא. אני נולדתי בירושלים לאבא בלגי עם שורשים פולנים, קישקה אגב, כמו קישקה, מהצ'ולט, מהחמין, אז מישהו מאבות אבותיי הרבה אחורה באיזה שטייטל בפולין, היה... קצב ומכין קיש, כי זה בא משמות משפחה, את יודעת. בדיוק, כמו הפרצל והבעגל. אנחנו פה בינינו, אז הרבה וה... פעמים זה לגבל... שמות מקצוע, הוא <מח> שם של עיר. אז אבא באמת, אבא בלגי, עלה לארץ, הכיר את אימא. אימא הגיעה מצרפת, משורשים צרפתים ותיקים ממש. ואבא של הסבא שלי, שהיה מסלוניקי. Uh, יווני, גירוש ספרד, mm. אז היה גם את זה. Uh, והם הכירו פשוט בירושלים. אז זה עוצר אותי ירושלמי עם ערבוביה uh, של, uh, של מקורות בעצם. זה כיף, גדול, תמיד. לגמרי. כמו שאמרת, כולנו פה איזה צלחת או סיר מעובב. אז רגע, אז בואו נדבר טיפונת על הבית מבחינה קולינרית באמת. קצת uh, מה המסורות, מאיפה זה הגיע. איך גדלת מבחינה קולינארית? מבחינה קולינרית באמת השפעות מאוד גדולות של צרפת ובלגיה. בסוף כי אנחנו מדברים על... אני נולדתי בשנת 76' ואנחנו טסים הרבה לחו"ל כדי לראות את המשפחה, לא כדי לנפוש גם על הדרך נופשים, אבל המטרה העיקרית הייתה הוריים היחידים כמעט מהמשפחה שעלו לארץ. אז באמת המטרה תמיד הייתה לבקר את המשפחה, ושם המשפחה, נחשפתי להמון המון המון מאכלים, והיה לי סבא אחד שגידל, היה לו בוסטן בצרפת שגידל לפירות, ותמיד אהב את כל ההתעסקות עם זה, אז, ו, וסבתא שעושה ריבות, זאת אומרת הזיכרונות הם באמת עמוקים מטעמים משם. וגם הראשונים שלקחו אותי למסעדת גורמה, ושאני אוכל פואגרה או קמעין בגיל שמונה נגיד. וואו. ו... כמעט כמו הפתיתים שלי. כמעט, כמעט. <laughs> ו... ומהצד השני גם עם סבא רבא שהיה ממש חובב דייג, שאני דג איתו באלפים, יש לי זיכרונות מרתקים שם. כילד משם, ולצד זה ילדות ירושלמית, שאנחנו יודעים, גדלים על לחם אחיד ולחם לבן, במכולת, עם זקוק מנקניק, לבן. עם היחסית דלות שהייתה בשנות ה-80, אף אחד לא רעב פה ללחם, אבל okay. זה לא השפע שיש היום. אז נהניתי באמת מכל העולמות האלו, וגם מהסקרנות של לנבור בסירים של החברים של השכנים, החמוסטה של האימא של ההוא, והקוסקוס של הזה, ממש כילד סקרן כזה, אני חושב שבסוף הכל מהווה איזשהו... אה, אה, זאת אומרת, העולם הקולינרי שלי הוא גם מושפע. באמת מהדברים האלו. כן. אז יש את הכל ביחד, ואני שמח, כי זה, זה, זה פתח אותי גם גם את החייך שלי להמון המון דברים עד היום במסעות כאלו, ו, וזה, וזה תחום מרתק. זה תחום מרתק גם. קצת, וכל החיבור אצלך באמת מצד אחד של ירושלים ומצד שלי של אירופה וצרפת הוא כל כך כל כך מדהים. נכון, נכון, ובירושלמיות של אז באמת היו המון המון, עד היום יש דברים מיוחדים, היום אני כבר גר בתל אביב, גם יש דברים מיוחדים, אבל נדבר אולי אחרי זה על ה... כן. על ההתפתחות של זה לאורך השנים והדורות, אבל לגמרי אני כאילו לא יכול להתנתק מהשורשים האלה של צרפת ובלגיה, שהיו משמעותיים. לצד זה בבית, עם אימא שהיא דיאטנית קלינית גם, אה. אז זה תאכל עדשים, זה עם ברזל, וגם <אז>... כאלו דברים ש... שבסוף גדלים עליהם, כמו כל ילד, דברים שלא אהבתי, אהבתי יותר או פחות, או שהכריחו אותי. כן. וגם גינוני שולחן צרפתים, שכולנו בסוף גדלנו פה, פראי אדם של המידליסט. <אז, אז, אז, אז הכל ביחד זה, הוא, הוא גם של אירוח, הוריים אבל מאוד מארחים, גם אורחות שישי גדולות וגם הרבה חברים שבאו, אז... יש לי כן, ממש אושר, הוא אושר עצום, ל... ל... הוא, הוא ענק, כן. ש... שלא חושבים עליו כל יום, ועכשיו כשאת שואלת, כן, זה מציף בדברים, ואני אתן לגרטל <laughs> לדבר. <laughs> נעבור לגרטל, אבל אחרי זה נחזור לזה כמובן. כן. אז גרטל טיפונת על ה... מה שנקרא המורשת הקולינרית. <laughs> כן, <laughs> מאוד משעשע, כי ארגנטינאים ידועים ככה מאוד שטחיים במקום הזה. כמובן, הסאדו <laughs> ופרישה <laughs> זה מעמד <laughs> חברתי <laughs> ומשפחתי מאוד מאוד, <laughs> מאוד מאוד מכובד. מצד שני, אני חייבת לציין שאני גדלתי... כל החופשים שלי בילדות ביליתי באיפה בא... שהדודים שלי חיים, שזה מקום מהמם שנקרא איסלאם מרטין גרסיה, בין אורוגוואי לארגנטינה. רק תגידי את השם עוד הפעם, אני מתה על המבטא. <laughs> איסלאם מרטין גרסיה, <laughs> זה איי uh, מאוד מעניין, וכנגזרת של הדבר הזה, בעיקר, בעיקר, בעיקר היה עניין הדגים. <laughs> הדייג בכלל זה חלק מאוד רציני מהזיכרונות שלי. ואני מניחה שגם פירות ים, כי אמרת תאיסטים, אז... מת על זה, כן, גדלנו על זה גם. וגם לסבא שלי מצד אימא, היה מפעל קטן, בית ייצור קטן לפסטות, ארגנטייה מאוד מושפעת מתרבות קולינרית איטלקית, מדינות מהגרים גם כן. אז יש הרבה השפעות אירופאיות, אשכנזיות, הכבד קצוץ, זה העולמות. מדהים. תגידו, אם אני שואלת אתכם, מה זה בית בשבילכם? מי מתחיל? קרטל בשוונג. יאללה. בית, אני אומרת שבית זה איפה שאתה יכול לשתות את היין שלך בלי חזייה. וואו. אהבתי מאוד בתור אחת שאוהבת. בדיוק. אין עלייך. אוקיי, השארת אותנו ספיצ'לס. קישקה לא יודע מה לעשות עם עצמו. לא, אני חושב על ה... הדמדומיות קלה פה על הפנים. לא, אני פשוט כבר... רוח היזמות על הפסטיבל הבא. תן לי, תן לי. פסטיבל נשים עם יין בלי חזייה, ועכשיו אסור לי להגיד כלום, כי זה מיטוניה בימינו. לא, לא, לך זה, אנחנו פה רוב בחדר, אנחנו מרשות לך. אבל יפה, לא, לא. יפה מאוד. כן, זה איפה שנוח לך, איפה שאתה יכול באמת לאכול בצורה הכי נינוחה. לגמרי, פשוט אני חושבת שתפסת אותנו כל כך לא מוכנים. כל אחד, יודע, את יודעת, מצפה שאת תגידי, בית, זה זיכרון, זה מה שנכון, תכף mm -hmm. נגיע לזה, אבל... אני חייבת להגיד שבתור מאגרת, מצאתי את עצמי נשאלת, הרי אה, לא מעט פעמים, איפה הבית שלך? Mm -hmm. שם, פה, ארגנטינה, הרבה מאוד שאלות שבאמת של מיקום גיאוגרפי, ועבורי בית אין לו מיקום גיאוגרפי. יש לו מיקום אה, של נשמה, יש לו מיקום של חברה, של קהילה, ואיפה שאת שותה בלי חזיה, זה כנראה המקום שבו את מרגישה בנוח. בבית. איזה משפט מקסים. ממש. הייתי אומרת שזה יהיה הכותרת של הפודקאסט שלנו, אבל בכל זאת אנחנו פודיש, <laughs> אנחנו מוזיאון, <laughs> וזה יהיה בפודקאסט, אבל לא חושבת שזאת תהיה הכותרת. <laughs> יאללה, נמשיך. מה זה בית בשבילך? <laughs> <laughs> אני, אני מתחבר לדברים של גרטל, אבל אני מרגיש בבית בהרבה מקומות, אני חייב לציין. בסוף בחרתי לגור בישראל, ישראל הוא בית... לחלוטין, בעבר גרתי בפריז גם, חמש שנים, והרגשתי שם בבית, והרגשתי גם שאני לא רוצה לקיים שם את חיי, ובסוף בית הוא לא רק עבורי מקום שצריך לחיות בו כל הזמן, אני מרגיש גם אזרח העולם הגדול הרבה פעמים, בהסתובבות, יש מקומות שהם סוג של בית עבורי, וזה בהחלט מקום שהוא כן, הוא במרחב הנוחות הרגשי, המנטלי, יש לו לפעמים מוטיב של שפה. Uh, ובאמת של קהילה, של חברה, שדרך זה כמובן מגיע גם uh, חיבור בסוף גם לאוכל בדרך אין. כלל, אבל אני רואה את הבית בכמה מקומות, וכמובן בית הוריי בירושלים, הבית שאני גר בו בתל אביב, אבל גם הבנות שלי ואני, או, או, או אנשים סביבי, או גרושה, או זוגתי, זאת אומרת, יש הרבה דברים שהם מהווים בסוף בית, שמחבקים אותי ואני יוצר לעצמי את, ה, uh, את הקוקון, את הבועה הזאת, את הבית הזה. כן. אפרופו בית, אוכל... אני גם, אגב, ללא חזייה, גם שותת, אני מרגיש מאוד נוח. ננסה פעם לשים, אולי זה ישדרג את החוויה. שלא נדע. תגיד רגע, או תגידו בעצם, אפרופו בית ואוכל, ואני תמיד, כשאני מספרת על פודי, שאני אומרת לאנשים את רגע את העיניים, ותדמיינו מה הפודי שלכם. עכשיו, מה זה מה הפודי שלכם? תדמיינו שאתם יושבים עכשיו סביב שולחן האוכל בבית של סבא או סבתא, זה איזושהי ארוחת חג או ארוחת שישי או מה שזה לא יהיה מה החוויה הזאת, מה הריח, מה המנה הזאת שמזכירה לכם את הבית ושמזכירה לכם את איך שלא יודעת, אצלי, אני יכולה להגיד, ביום שישי הייתה מנה קבועה שקראו לה גובטה, שאף אחד לא מכיר אותה, כי כנראה זה היה איזושהי המצאה. <אז> לא איזה מנה מיוחדת, לא ניכנס לסיפור, אבל אה, גם לא הייתה כזאת טעימה, הייתה נחמדה, אבל זה מה שסבתא שלי, זיכרונה לברכה, הגישה כל יום שישי לארוחת שישי, ומבחינתי זה מה שמזכיר לי בעצם, מחבר אותי לזהות לה... היהודית שלי, אבל אני גב... אגב, אג אבל אם אני שואלת אתכם, כל אחד, איך חגגו את החגים, או מה המאכלים המיוחדים שאתם זוכרים? אני מאוד אוהב חמין. יש גיל שגם אוכלים אותו כשחוזרים מהבילוי, בחמש בבוקר, מרימים את הסיר, ואני מת על זה, וזה זיכרונות. אתה גם מכין. אני גם מכין, כן. מעת לעת. אבל לא, החמין של אימא זה... ובאמת, גם בין התרבות ה... הצרפתית, בלגית, לזו הישראלית ירושלמית, יהודית, <אח> אז תמיד יש מנת, כי הזיכרונות שלי מפונדו גבינה, פונדו, <אח> גבינה אה, בחורף הירושלמי, או מארמונים ששמים על תנור הנפט, הריח הזה ביחד, זה, זה זיכרונות, זה גדלתי על זה, זה נשמע כאילו סופר אירופאי, אבל באמת גדלתי על זה, לצד, אה, באמת, החלה שאימא שלי עושה כל יום שישי. אה, אני לא עולה לארוחת שישי באופן קבוע לירושלים, אבל... תמיד יש את החלות שהיא עושה, ותמיד יש דברים שהיא עושה, ויש את, את המאכלים שאבא שלי מכין, ואם אני נובר בזיכרונות, אז בהחלט, גם מהסבא רבא, וגם דברים של סבתא שלי, ואף אחד, אגב, אה, אה, לא חייב להיות בשלן על. כי אם אני עכשיו בוחן את זה כאיש קולינריה, גם סבתא שלי, היא לא הייתה בשלנית על, אבל היו לה כמה דברים שהיא בישלה, שיש לי את הטעם הזה בפה עד היום, כי אוכל הוא... הוא זיכרונות ורגשות הרבה יותר מערך מוחלט של טעם, שאני יכול לשפוט או להגדיר אותו. ואי אפשר להתווכח על זה, בסוף כל אחד זה גם נורא אישי. אפשר להגיד, זה טעים יותר או טעים פחות. אפילו כשמדברים על חומוס, אי אפשר להתווכח עם מישהו, איפה יותר טעים, כי... למרות שיש כאלה שיסמכו להתווכח, כי שם, אני מאוד מסכים. אבל שם הוא אכל 30 שנה עם אבא שלו, ופה זה ליד העבודה, ו-20 שנה הוא אוכל. זה, הרפרנס של זה הוא במוח בכלל. אז אין מה להתווכח, אז אני כן גם באמת הולך... גם לתגובות של אוכל שמאוד חזקות אצלי. יש לי הרבה זיכרונות שהן, <coughs> איזה משהו שסבא שלי כזה היה אוכל פרי מהבוסתן, או כשסבא אחר לוגם מרק עם קרפ הלך, <coughs> עם הרעש, ויש לי את זה בראש ואני מת על זה, ולפעמים אני גם אשחזר את זה עם עצמי, ו ולפעמים יש לי געגוע גם לאנשים, למאכלים דרך אותם אנשים, והכול מתערבב יחד. לגמרי. רוצה להוסיף? מי שלך? אני רק יכולה להוסיף שאחד הרחות, או אפשר להגיד הזיכרונות שאני הכי מתגעגעת וחסרים להיום, זה מנה שנקראת טורטישה, שזה מאכל מאוד מאוד עממי ופשוט, שאימא של אימא שלי הייתה מכינה, סבתא שלי. וריח הטיגון העמוק, שבארגנטינה גם מתגנים עם שומן, זה משהו שככה אצלי... רגע, אבל אני... מה זה הטורטישה? אני לא אומרת את זה נכון, אבל מה זה? טורטישה, כן, זה מאכל מאוד פשוט של תפוחי אדמה, ביצה, בצל מטוגן, הדבר הזה הופך למעין חביתת פחמימות שחוסמת עורקים, ופשוט כשמתגנים את זה על שומן, אז כל הבית מתמלא בריח. זה מבחינתי משהו שהוא מאוד מסמל בית. הבית, כן. אז אם אנחנו... את מכינה כזה לפעמים? כן, בפסח. זה מאכל פסח. אפשר להזמין? זה מספיק אצלנו. כן, לא בשמן, אבל... אז אנחנו נדבר אחרי זה, להעלות את זה לאתר שלנו, של פודש. אני לא מכירה את המאכל. זה פרטישה של אבואלה, של סבתא. מקסים. תגידו רגע, אז שניכם בעצם יזמים ושניכם בתחום הקולינריה. איך, למה, איך הגעתם? מאיפה זה התחיל? מי רוצה ראשון? גרטל, תמשיכי יעד. אני? אה, וואו, אה, שאלה מורכבת. אני חושבת שכל הזמן חיפשתי לעסוק בפרויקטים שיש לי להם חיבור ערכי, חיבור רגשי. אני 15 שנה בתחום הזה שנקרא שיווק חווייתי, ולפני 7 שנים החלטתי אה, שאני יוצאת לעצמאות. לא בגלל שחיפשתי להיות אה, יזמית או בעלת עסק, חיפשתי להתחבר לאנשים הנכונים, למקומות שבהם הלב נמצא והנשמה וה-doing הזה מורגש בצורה אבסולוטית. ואני חושבת שההחלטה הזאת הייתה מאוד מורכבת, והיא הובילה אותי להכיר הרבה מאוד אנשים מאחורי פרויקטים, שהם בסופו של דבר הובילו אותי לתחום הזה. אני לא מגיעה מרקע קולינרי, אני לא למדתי גסטרונומיה, אני לא בשלנית אפילו, אני מאלה ששרפות חביתות. <laughs> <laughs> אני אגב לחלוטין <laughs> לא חושבת שצריך להיות מתחום הקולינרי <laughs> כדי לעסוק ביזמות <laughs> <laughs> קולינרית, <laughs> זה שני <laughs> עולמות <laughs> נפרדים כמעט. נכון, נכון. כן. ומפרויקט לפרויקט, הצלחתי באמת להגיע לאנשים שבאמת עוסקים בתרבות, ובחיבור ערכי, ובזהות, שאלה הנושאים שבוערים בחיי. ומכאן ההיכרות עם קישקה. עבדנו יחד בכמה פרויקטים, ביניהם נכון. לקוח משותף קרסו נדל"ן, וחברת נספרסו, mm -hmm. והרבה מאוד זהו, פרויקטים מעניינים. זהו, באמת באתי לשאול איפה אתם מכירים. כן, כי... כן, okay, okay, משם. נכון. אז אתה, אני יודעת איך הגעת לקולינריה. אבל אני... בעצם בוא תספר רגע, זה שאני יודעת זה כן, לא אומר שאחרים אח... יודעים. כאילו, אני אגע בתחום המקצועי, כן. לא כן, בעודקי בא... כן, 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 ילד וזה, וזה וזה, איך הגעתי לקולינריה, אבל בסוף אחרי כמה שנים במסעדנות, mm -hmm. הרגשתי מיאוס וחוסר מימוש עצמי, ואני לא נשאר במקום, אז... אפילו זוכר את הפגישה הראשונה שלנו, נכון, אני חושבת, נכון, נכון, זה נכון. היה בסוסה? אז, כשעשי... אז uh, כשנפגשנו... מסעדות פתוחות. אני חושב שכן, ממש זה היה במסגרת משהו שעשינו בפסטל, שאחת המסעדות שהקמתי, שהייתי אחד הבעלים נכון, שלה, נכון. ואז נפגשנו, וזה הייתי ב-2012-2013, ממש בתחילת כן, הדרך, כן, ואחרי כן. זה ניסיתי לעשות עוד משהו, ו ובאמת אחרי זה היה מיוס. אני אהיה בן 48 בחודש הבא, אז זה לפני שמונה שנים, אולי זה היה משבר גיל 40, יכול להיות, והחלטתי שאני רוצה לממש את עצמי, אבל עם ידיעה מאוד ברורה שאני אוהב. אוכל, ואני אוהב אנשים, בחיבורים אינסופיים, אה, בחיבורים היסטוריים, בחיבורים רב-תרבותיים, בחיבורים אה, מעניינים, מתעמקים, לפעמים כיפיים, שטחיים, you name it, אה, וככה יצאתי לדרך, שלא ידעתי בדיוק מי אני רוצה להיות מה, אבל רציתי לממש את עצמי, ואני עד היום מרגיש במסע כזה, שאני גם מצליח לבנות עולם שהוא אני, וליהנות מכל דבר שאני עושה. כמעט, פה ושם, עושים משהו בשביל הכסף, מה שנקרא, אבל אני באמת בורר את הדברים ובוחר לעסוק במה שאני אוהב, במה שאני רוצה, וזה מדהים. אגב, אני יכולה להגיד, כמי שרואה אותך ברשתות, את שניכם, דרך אגב, ואני מכירה את זה שאומרים את זה עליי, אבל כאילו, אתה רואה את זה ואתה אומר, איש יאללה, he's living the dream, זה מדהים. כי זה כיף לך, באמת, כל המשפטים האלה של... נכון, כי אני חושבת שכשמישהו נהנה ממה שהוא עושה, ויש לו תשוקה, זה אמיתי. זה אמיתי. זה באמת היום-יום של היזמות אין לה סוף, והתחום הזה אין, אין לו אין. סוף, אין. ובאמת אפשר לעשות כל כך הרבה. אני לא, לא חלמתי שאני אצרוך סדרת דוקו, לא חלמתי שאני... חלון, לא מבחינת שזה too high. כן. זה לא דברים שהיו לי שנייה בחלון, mm -hmm. ליצור mm -hmm. את עכשיו את החודש, שאני mm -hmm. דברים קורים תוך כדי, באבולוציה של עשייה. להיות בעשייה. להיות בתנועה. להיות בתנועה. לא... להכיר, לבוא סקרן, עם אה, רצון ללמוד דברים חדשים. ותשוקה למה שעושים, וככה אני פועל עד היום. אני איתך לגמרי, אבל אם אנחנו מדברים אגב על יזמות וקולינריה, אז אי אפשר שלא לדבר רגע על התקופה שבה אנחנו נמצאים. ואם נחזור רגע אחד לשביעי לאוקטובר, בשביעי לאוקטובר, למחרת, כל כמעט מי שאני מכירה מעולם הקולינריה, וזה לא מעט אנשים, כולל אתכם, כולל אותי, מה שנקרא, נכנסנו למטבחים, כל אחד במה שהוא יודע לעשות, והתחלנו להרים מיזמים של... בישול, הפצה של ארוחות לכל מי שצריך. בחודש הראשון, אם אתם זוכרים, כולנו עבדנו 24-7, מתנדבים ששינעו אוכל לכל מקום אפשרי, תוך כדי התכתבויות, אגב, בקבוצות הוואטסאפ הרלוונטיות של כל אותם אנשים, שאף אחד, אגב, לא דמיין שזה ייקח כל כך הרבה זמן בהתחלה, אבל אמרנו, רגע, גם אי אפשר לאורך זמן להמשיך ולעבוד כולם בהתנדבות וזה, כי בסופו של דבר זה גם עסקים קטנים שנרתמו והרימו את כל המיזמים המטורפים האלה. ומה שנקרא, הנה אנחנו כאן באופן בלתי נתפס, עם, כמעט חצי שנה אחרי, עם 134 חטופים שעדיין נמצאים בעזה, וזה הזמן להגיד גם שהלוואי, הלוואי, ויחזרו כבר אלינו מהר. אבל באמת יש גם עסקים שצריכים להתרומם ולפרנס, וגם לא יכולים להמשיך להתנדב, אבל גם חלקם אומנם במילואים, אבל חלקם צריכים לחזור ולעבוד. בואו נדבר שנייה אחת על חודש המטבח הישראלי, ואיך זה מה שנקרא אה, לעשות יזמות קולינרית כשהתותחים עדיין רועמים, כי זה המצב של כולנו כרגע, וזה מאוד מאוד לא פשוט. אז אני אשמח לשמוע מכם קצת על הסיטואציה. קודם כל, באמת השביעי אה, זה היכה בכולנו, לא רק כיזמים, ואני חושבת שכולנו התכנסנו ו... ניגשנו לבשל ולעשות כל מה שהיה אפשר. אני חושבת שבין היתר, גם מתוך איזשהו רצון להיות תמיד בצד הנותן ולקבל פרופורציות, וברגע שאתה מתעל את כל ה... וגם, אגב, לבשל... אני חושבת, לכולנו לשמור על שפיות מסוימת. היינו <עינו> צריכים להיות בעשייה. ממש. ולא כל... מנוט... לא מחוברים לטלוויזיה כל הזמן. לחלוטין. באופן אישי, אני גם התגייסתי לעשייה יחד עם קישקה בבית ספר אטיליו, ובאמת הרמנו חמ"ל, והתחלנו באמת לעבוד ולתת מענה מטורף למשפחות העורף. ואני חושבת שהדבר הזה אפשר לא רק באמת אה, מקום של נתינה ומקום של אסקפיזם, גם באיזשהו שלב גם תחושת אה, שאתה לא לבד, שאתה יכול לעבור mm. את הדבר הזה ואתה לא לבד עם, עם החרדות שלך ועם הפחדים שלך ועם החששות שלך. וברגע שנוצרה קבוצת עבודה כל כך יפה והבית ספר נרתם ו... אתה רואה פתאום את כמות האנשים שמגיעים, מתייצבים, שליחים, ספקים, נותני שירות. ההיענות המטורפת הזאת היא ממלאה, והיא עבורי הייתה תמורה מטורפת. אז זה קודם כל במובן של ההתנדבות והמקום המאוד חם ומאוד קהילתי הזה שנוצר. ומצד שני, הצד עסקי הוא מקום שהוא היה מאוד טראומטי. לנו במשרד התבטלו פרויקטים בהיקפים של מיליונים. ביומיים מצאנו את עצמנו שכל רבעון, סוף רבעון, <חק> כל הרבעון האחרון <חק> של 2023 בעצם בוטל. אז גם זה היה מעמד מאוד רציני להקל, ובתוך הביטול הענק הזה, ובתוך הגל הנוראי הזה, גם פסטיבל המדיבח הישראלי, שהוא היה אמור להתקיים באמת במתכונת הפסטיבל, הוא בעצם נדחה עד להודעה חדשה. כן. אז בתוך כל האי-ודאות הזאת, זה היה מאוד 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 קשה להמשיך ולהתנהל, ואני חושבת שה... ההירתמות הזאת והעשייה המשותפת, זה היה לפחות עבורי, כמה שאנשים אומרים, איזה כיף, איזה יפה שהתנדבת, אני, זה, זה נתן לי יותר ממה שזה נתן לאחרים. כך <ו> <אז> מסכימה איתך, אני זוכרת את הימים הראשונים, גם אני, אני התנדבתי ביד השמונה עם uh, קייטרינג לואיזה, והרמנו שם חמל מטורף, ואני זוכרת שפשוט הרגשתי שאני חייבת בשביל עצמי לנסוע. נכון שזה נתן להמון אנשים, אבל הייתי צריכה את זה בשביל עצמי, כמו שאמרתי, קודם כל להתנתק מהחדשות ומהטירוף, ולהרגיש שאתה בעשייה. קודם כל, להרגיש שאתה נותן, להיות בצד הנותן, כמו שאמרת, זה היה כל כך, כל כך משמעותי. אבל באמת, אני אשמח גם לשמוע ממך קצת על המצב של הענף הזה. אתה גם יושב ראש או מנכ"ל העמותה לתרבות קולינרית. כן, יושב ראש. יושב ראש. Mm -hmm. וכל כך <אד> הרבה עסקים קולינריים שנפגעו. א', כן, אז, אז באמת כל התקופה היא הייתה קשה, היא קשה לכולם, זאת אומרת, אני מרגיש שבאמת עשינו את המעט שיכולנו לעשות, כן? הרמנו משהו, אה, שאגב, התקיים שלושה חודשים, המיזם ההתנדבותי שלנו, כי הוא נועד לעורב ולא לחיילים. כן. החיילים זה משהו שנגמר כעבור שלושה שבועות זכה. אחרי השטחי התכנסות בעיקר, או כשמסעדות סיימו את המלאים, או כזה מין. והבנו די מדי וואן שאנחנו רוצים לתמוך בעורף יותר, משפחות של חטופים, משפחות של מפונים. אז זה היה משהו מאוד מאוד משמעותי. אני גם למדתי מזה הרבה מאוד דברים. על ה אולי נדבר אחרי זה על, ה על המשמעות של אוכל, באמת, בזהות ובזיכרונות. אולי נרחיב על זה אחרי. ו ואני מציין את כל זה כי כעבור שלושה חודשים גם הרגשנו גם, גם עייפות. מ כאילו... עייפות, ועם כל זה שאומרים פרופורציות, יש עוד אנשים שזה, הרגשנו גם שעשינו את שלנו ושכבר לא צריך אותנו. כן. זאת אומרת, הרגשנו שמשהו נכנס לסיסטמה, הייתה אוזלת יד הרי בהתחלה של, אני כבר לא מדבר על משרדים ממשלתיים שלא תפקדו, אבל של הרבה גופים וגורמים, ובאמת, ללא העורף הישראלי, האזרחים, האזרחיות האלה שנרתמו, <חל> הרבה דברים לא היו מתקיימים כאן, ומתישהו הרגשנו שזהו, שאפשר להרפות. ושהגיע הזמן גם כל אחד מאיתנו לפרנס את עצמו. ואם את אומרת על אותו מעגל כלכלי, כשאני אומר כל אחד מאיתנו, זה, זה גרטל אני, זה, אבל זה מלא שפים ומסעדנים וכל מיני אנשים שהגיעו, והרגשנו שזה הזמן לחזור ולנסות ולפרנס את עצמנו. פעם אחת, פעם שנייה, שחייבים גם לחזור לסוג של שגרה. אז כיזם, כי זה גם היה משהו ש... זה לקח לי אגב איזה שבועיים. גם בכלל להירגע, להבין, מקום, בכל להבין כן. כי מ-7 באוקטובר, בין מה לעשות, לצפות בכל סרטוני הזוועות, לבין להיות עסוק בלהביא תרומות מחול, ולשנע אותם, ולהכין אוכל, ולזה שהמתנדבים שלנו, יש להם בני משפחה שמתים בעזה בכלל. אחד המתנדבים, הנכד שלו, מת כחייל. זאת אומרת, דברים, חווינו המון דברים, והיה צריך לעשות איזשהו סטופ אחד, רגע, ואז לנסות ולהחזיר משהו, לא כמו שהיה קודם, כי השמחה... היא לא עד הסוף, גם עכשיו. הלב שלי כואב, אני פה עם דיסקית החטופים, כל יום יש לנו עוד חיילים, ששם המצב פה הוא, הוא, הוא לא טוב, ואי אפשר לשמוח עד הסוף. מצד שני, החיים חזקים מהכל. אני חושב, ואני חושב שגם... הרגשנו <תראות> חזקים מהכל, גם אין, אין ברירה וחייבים. אין <תראות> ברירה, וחובה <שזה> חובה. עלינו, <תראות> חובה עלינו גם לחזור ולהחזיר, כיוון שזה התחום שלי, הוא, הוא, הוא אותה יזמות קולינרית, או, או פיתוח תכנים קולינריים וכו'. אז אני, אני גאה ושמח שיש לי את האפשרות לחזור וגם פה לשמח אחרים, לפרנס עסקים קטנים בכל מיני, גם בסיורים קולינריים, גם בהפקות קולינריות, בעוד הרבה דברים אחרים שאני עושה, ו, וזה קצת מניע את, ה, את הכל, לא רק את הכלכלה, גם את המצב רוח. ואני חושב שזה סופר חשוב, אני רואה את זה כערך עליון. אז בוא באמת תמשיך את זה מפה, אפרופו לשיחה על משמעות של אוכל, ובמיוחד, שוב, הפעם בחודש המטבח הישראלי, שאתם לוקחים את זה לעולם של בית, מצד אחד הפיזי והמטאפיזי וכולי, <אף> ובכלל משמעות של אוכל. אז, אז האמת שיש לנו כל שנה תמה. יש <אף> נושא מרכזי שמלווה, ושנה שעברה זה היה דיאלוגים. השנה הנושא הוא הבית, יש לומר שנבחר בחודש יוני. לפני אוקטובר. אה, זאת אומרת לפני אוקטובר. ממש. כן. זה לא שזה כוון, כן. ופתאום הוא מקבל משמעות uh, מצמררת. כי uh, אנשים אין להם בית, אנשים מפונים מהבית, אנשים עם כל מיני זיכרונות מבית, אנשים חטופים, אנשים שנרצחו, המושג של הבית הפך להיות עם משמעות הרבה יותר עמוקה. ואם אמרתי קודם, אולי נתייחס ל, לדברים שראיתי ושעוד אני צריך גם <אז> להתייחס <אז> אליהם, אולי מתישהו לחקור אותם קצת יותר. זה במהלך המלחמה, ראינו מה אוכל עושה לאנשים. כשהוצאנו מאותו מה, מה, מיזם התנדבותי, שגרטל הרימה שם אה, אה, חמל לעילה ולעילה, ובאמת אני הייתי עסוק גם בלהביא תרומות ולהביא שפים שהתנדבו ומשנים, החלטנו ביום שישי בעיר, מהר מאוד, כעבור שבועיים, בואו נשלח חמין, יין, פרחים, חלב והורגה, <אח> בשישי כדי שיהיה לשבת. <אח> אנשים בכו, זה עדיין, זה עושה לי... אור ברווז, עכשיו באמת, זה ימשיך לרגש אותי. בכו, הרימו את המכסה, העריכו, אמרו, תודה, תודה, זה מזכיר לנו את הבית, בדמעות. משפחות של חטופים, שגם אחרי זה אפילו ילדים שלהם חזרו, זאת אומרת, חווינו את כל זה דרכם, ומעט אחרי, הסימבוליקה שול, ש, שסימלה את החטופים, בכיכר זה שולחן שבת ריק. <עת> זאת אומרת שבכל מקום יש את הדבר הזה, ההתכנסות הזאת שלנו כישראלים סביב שולחן. פלוס המאכלים שלנו, קיבלו משמעות מאוד עמוקה של זהות, שאני מכיר אותה כבר שנים, כי אני רוצה גם שיכירו בה כערך של זהות, כמרכיב של תרבות אצלנו בישראל. וזה לוקח זמן, יש פה איזה תהליך שנעשה, ואת עושה גם הרבה דברים, מירב, יש לומר, בנושא הזה, וזה סופר חשוב ומשמעותי, רק שאף פעם לא חווינו כזאת מלחמה, שפתאום ראיתי איך הדברים נכון האלו צפים. נכון. וזה נכון לגבי מתכונים משפחתיים שעבדו, זה נכון לגבי... אגב, לי יש... מדור שנקרא אוכל זיכרון, ב, בידיעות נוסף מסלול, איך הוא נולד? הייתי בהלוויה של חברים של הורים של חבר טוב שנרצחו בכפר עזה, שני ההורים, כל ההספדים היו סביב אוכל. אמרתי, מה זה הדבר הזה? עכשיו, זה לא שלא ידעתי, אבל פתאום מבינים איזו משמעות יש. עוד חטפת את זה, מה שנקרא. וחטפתי ממש, ועד עכשיו אני רואה, כי אני מדבר עם אנשים, לפעמים, באמת, אני לא אגיד הזיכרון היחידי, זיכרונות מאוד מאוד חזקים. הם סביב זה, והזהות היא סביב זה, והמשמעות היא סביב זה. אז הכל מתכנס לבית, להבית, למי שמהווה את הבית, ולהשראה, ולזהות, ולזיכרונות, הכל שם. אז בחודש, המטבח הישראלי, שאגב, בחרנו לא לקרוא לו פסטיבל המטבח הישראלי, כי כן, טיפה לעדן כן. גם את הפסטיביות, והחגיגה והשמחה, הוא יהיה שמח וחגיגי, אבל יש, שוב, לא השמחה בלב עד הסוף, אז נקרא חודש, וגם מתחנו את התאריכים. יש לומר, אז הכל נוגע ב, ב, בזה. אתה יודע שזה מדהים, כי אתמול שהתכוננתי לפודקאסט והסתכלתי על, על מה כתוב באמת על השנה, על התמה וכולי, הרי מה אנחנו עושים בפודי? שאנחנו עוסקים בזהות ותרבות יהודית דרך אוכל. אני תמיד אומרת שהאוכל, לא, לא שהוא לא מעניין אותנו, אבל מה שמעניין אותנו זה הסיפורים מאחורנית, ובעצם אה, ללמוד על הזהות שלנו ולחזק את תחושת השייכות שלנו ל, לזהות היהודית שלנו דרך האוכל. האוכל הוא לא הפלטפורמה מבחינתי, הוא האמצעי לגעת בכל הדברים האלה. ופתאום כשראיתי שהשנה אתם הזה בית ו... אחד לאחד, כל הדברים שאנחנו עושים, זה אמרתי, זה באמת מטורף, כי כמו שאתה אומר, אתם דיברתם על זה כבר ביוני, אנחנו עושים את זה כבר בלי קשר, וכולנו רואים את זה כל הזמן. אני אתן עוד דוגמה קטנה, פרויקט שעשתה עכשיו עדי שילון, ואנחנו שיתפנו את הפעולה, למשל, שהיא העלתה כל יום מאז השביעי לאוקטובר, את אותם מאפים שהחטופים mm -hmm. אוהבים, והכינה אותם, והעלתה אותם למודעות, וסיפרה דרך זה את הסיפורים שלהם. זאת אומרת, אין סוף, ל... אני חושבת, לעיסוק ב... בזהות דרך אוכל. <אח> אפשר להגיד שגם השנה, יחידות התוכן, גם שפיתחנו אה, באמת אה, פרויקט אה, שעם הרבה מאוד רבדים, ואם בעבר אה, היה בעיקר נשען על עולם המסעדנות, השנה אנחנו גם בפרויקט מאוד מעניין של בתים מארחים, מטבחים מבפנים, אנשים שממש מארחים בתוך המרחב הביתי שלהם, שזה משהו שלא היה לנו בשנים שזה קודמות. שזה הכי אינטימי והכי מדהים בעינייך. הכי <אח> <אח> אנושי, כן. כן <אח> וסיורים שעוברים בבתים, ובאמת העניין הזה הוא... הצליח לקבל פרשנות בכל אחת ואחת מהיחידות, וזה, כן, המקום האנושי הוא הוביל אותנו לחלוטין, מעל הכל. וגם אתגרנו את השפים, ותודה, אני אומר, לכולם שנרתמו, כי הם נברו בעצמם ובזיכרונות, וכל אחד מצא את הדברים באמת שהם, שמהווים עבורו בית, וזה מרתק ומעניין, ממש. ותודה מיוחדת לשותפים שלנו, שהאמינו בדרך הזאת, ובכל זאת החליטו להתקדם איתנו בפרויקט הזה, למרות המצב. ואני אגיד את זה במילים מלאות, אמריקן אקספרס, סוגת, רקע נאטי וקרסו נדלן, אנשים שבכל זאת הביאו תקציבים בשנה שתקציבים מבוטלים, ובשנה שמיזמים פשוט נסגרים. זו שנה שדווקא הם בחרו לתת אמון בתחום הזה. חשוב, מאוד מאוד חשוב, מאוד מועמד. זה לא מובן מאליו בכלל, אם דיברנו על עולם היזמות, בסוף, איך שלא נהפוך את זה, ומי כמוך יודעת, צריך תקציבים. והתקציבים כדי להוציא, לפועל, כדי להוציא לפועל משהו שהוא לא קטן, אינטימי, רומנטי. שוב, יש לזה גם מקום וזה נפלא, ו וכולנו גם עושים דברים שהם קטנים יותר, כי לעשות משהו שהוא גדול, צריך בסוף את נותני החסות. אז אנחנו כיזמים גם באמת אסירי תודה לאור הירוק הזה שקיבלנו, לחתימה, להסכם, לכסף הזה שמגיע ומאפשר לנו להוציא את זה לפועל, כי בסוף צריך מעטפת של גרפיקות ושיווק ושל ניהול ושל יח"צ. ומכירת כרטיסים, שמאפשר ממש ממש... לעשייה המדהימה הזאת, שזה מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו מאוד שמחנו, זה, זה גרטל ונירית וייז ואני כיזמים, שותפים, שיש לנו את האור הירוק הזה, זה, אנחנו מעריכים את זה, זה לא מובן מאליו בכלל בשנה כזאת, ממש. כן, <שמע> ואנחנו טוב. מזמינים את uh, משרד התרבות להצטרף אלינו. <laughs> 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 למי שמאזין לנו. <laughs> טוב, אז אנחנו ממש ממש לקראת סיום, ויש משהו שאני עושה תמיד בסיום של, פוד... של כל פודקאסט, וזה שאלון מהיר. שלא ראיתם את השאלות, למרות מה שיש לכם כתוב מולכם בכוונה. כי, ואני אף פעם לא ראיינתי שניים, אז אני לא יודעת, אתם טענו uh, אוטומטית. Uh, שאלות קצרות, טענו, מה שעולה לכם בראש. אנחנו מתחילים, שלוש, ארבע, ו... כוסברה או פטרוזיליה? כוסברה, כמובן. כוסברה. אני וטרוזיליה. קוזברה, זה או ששונאים או שאוהבים. קודם כל, אני אגיד, זה שניהם. אני אגיד כמעט על כל שאלה באוכל, הכל, שניהם, כולם. לא, אבל אני אתן רשות, זה מה שאני רוצה לשמוע. אבל אם רצית אחד... רציתי אחד. הבן המועדף. מתוק או חריף? חריף. שאלה קשה. מתוק. מתוק, יפה. אהבתי גם אני. סלט או סטייק? סטייק. ציפיתי שתראי עליי סטייק בשנייה הראשונה, לקח לך זמן לחשוב. לא, אבל אני... תלוי מה, בואו נדבר על איזה חלקים. אני מת על ירקות, אבל גם, זה קשה, אבל אם צריך לבחור אחד... אבל צריך אחד, אחד, בסוף אחד, יש לנו אחד. שיירינג אומנות אישיות? אני בשיירינג. שיירינג. גם זה היה לך קשה, אני רואה. כאילו חשבת, אני מגדר לעצמי את הצלחת או לא? לא, שיירינג, נראה לי שפעם יותר, יותר את אה, גיל חובב, הוא אמר לי, אני שם פה, מסביב לצלחת שלי, גדר, גדר? אף אחד <laughs> לא <laughs> נוגע <laughs> לי. שיירינג איס קיירינג, לא, משהו כבר <laughs> גם ב-DNA. התרבות, <laughs> <laughs> אני חושבת, כן, כבר נהיה, כן. התרבות. כן. <תרבות> מיישר את התבנית או עוצר <צערת> בפרוסה? מיישרת או עוצרת בפרוסה. מיישר, מה? חסל את התבנית. באתי להגיד, זהו, את נראית לי שיש לך את השליטה, נכון? חבל על הזמן. כן, אני מההיכרות שלנו כבר. אוקיי, ארוחת בוקר או ארוחת לילה? אני חזק בנייט בופה, כי אני חיית לילה ואין לי שעות, אז לחלוטין. כן, לילה. לילה. מעל השיש או ליד השולחן? מעל השיש. מה השאלה? קשה לו, קשה לו. מעל השיש או ליד השולחן? אפשר מעל השולחן וליד השיש? אתה נראה לי דווקא ליד השולחן, מסודר כזה יותר, לא? כן, תלוי מתי. יאללה, שולחן, שני השולחן. שוקולד השחר או נוטלה. נוטלה. וואו, לא זה ולא זה. כן, אבל חייבים אחד, אני גם איזה... אמרתי שאני בא חריף, לא? איך הגענו למקום? לא, אבל אחד, מה? אם אחד, אז נוטלה. טוב, אנחנו נשחרר אותך. גם אכלתי נוטלה לפני שוקולד שחר, אגב. כילד. וואלה. כן. אני הכרתי שנים השחר, לקח לי הרבה מאוד שנים עד שהכרתי נוטלה. חלה או לחמי מחמצת? אני במחמצת. קשה מאוד. יאללה, מחמצת. אני בחלה. מתחילים את הארוחה עם סלטים או עם מרק? מרק. גם אצלנו, חזקים במרקים. כן. גם אצלך? לא. לא, לא. טוב, חברים, וואו, תודה רבה שהתארחתם אצלי. האמת שהיה לי ממש כיף גדול. תודה רבה לך. היה מה... הוצאת פה דברים מעניינים מאוד, אני חייב לומר. נשמח לשמוע איך זה יצא, אבל גטל, היה כיף גם. מאוד נכון. למדתי גם דברים חדשים מחברה שותפה, ומירב. עונג גדול באמת להתארח אצלך. תודה רבה, אה, תודה שהייתם איתי. אה... ואנחנו נראה אותך בחודש המטבח הישראלי, ברור, ברור. אולי יש ברור. לומר, 27 במרץ עד 12 נכון. לאפריל. נכון. פופ-אפים, סיורים, נכון. אירוח, אה, אנשים שמארחים בבית, אבל גם בשיחה על מה המזווה שלהם, מה מקור ההשראה שלהם במטבח. האמת באמת, שזה חודש של אירועים מרתקים, אני אסתכל כבר פה עכשיו. ומסעדות, חשוב לי לומר, שנבחרו בקפידה רבה בכל רחבי הארץ כמעט, אז לא הכל, כן, אבל זה, זה לא זה רק... כן, זה uh, מאוד משמעותי. זה לא רק מאוד תל אביבי, כמו שאוהבים, יש בירושלים, חיפה, עין הוד, קיסריה, מזכירת, בתיה, זאת אומרת, הפריסה היא היא באמת יחסית ארצית, ו ויהיה טעים, יהיה טעים ומרתק ומעניין, ונשמח שאנשים יבואו ויחוו את זה, ממש... ועם שעד קודם כיזם, זה נועד באמת... זה מרים לכולם, ככה אנחנו רואים את זה, כאילו, זה מרים למסעדות, אני מסכימה לגמרי. זה מוציא את האנשים קצת, נגיד על זה אולי, יש איזו, כולם אומרים אסקפיזם, אסקפיזם. לא, אסקפיזם, תשמרו את זה למשהו, זה בריחה, אסקפיזם הוא משהו אחר. ללכת למסעדה, זה דיפולט, זה כאילו, כולם אמורים, כן? לא נגיד... כן, אבל זה הרבה מעבר ללכת למסעדה, גם מה שיש בהם. ללכת למסעדה, לא צריך להתנצל על זה, ככה אני חושב. זה לא אסקפיזם. פר okay. אקסלאנס, זה לא עוד שנסעתם לטוסקנה, לוויקנד, הלכתם למסעדה ליד הבית, אכלתם תפריט, ישראלי, תרמתם כיפי, בפרנסה. תרמתם, תענוג. אז יאללה, שוב תודה, ולכם ולכן, אני אשמח לשמוע אתכם, לראות אתכם, כשתקשיבו לנו בפרקים הבאים של מה הפודי שלך. אז תודה רבה.